אהלן, אני אבישי, בן בכור מבין 3 אחים. זאת המשפחה שלי. איך אתה נוסע? יגאל! ההורים שלי, הפכים גמורים. איכשהו זה עובד. אני אוהב אותה. אבא שלי ואני עולים על בית"ר. אני אותך ולטוח באמה, פה זה מדינת היהודים. יגאל, איפה אתה? אמא קצת פחות. אנחנו אוהבים אותה כמו שהיא. לאמא אני מספר הכל. כמעט. מה אני אגיד לכם? אצלנו אף פעם לא משעמם. בא לכם גם? חפשו אותנו ביוטיוב.